מכובדי נשיא מדינת ישראל ראובן ריבלין ורעייתו נחמה, נשיאת בית המשפט העליון מרים נאור ובעלה פרופסור אריה נאור, יושב ראש הכנסת יולי אדלשטיין, הרבנים הראשיים, שרים, חברי כנסת, אבנר שלו, יושב ראש יד ושם, מכובדיי הרבים מן הארץ ומן העולם, ניצולי השואה היקרים לנו, חסידי אומות העולם שנותנים מופת לאנושות כולה, אזרחי ישראל. לפני 70 שנה צלצלו פעמוני החירות ברחבי העולם החופשי. סיוט האימים שהשקיע את האנושות כולה במצולות של דם בא לקיצו באירופה. אך יום הניצחון על הנאצים לא היה רק יום של הקלה ושמחה. הוא היה יום מהול בעצב נורא לעמנו, אבל הוא היה גם יום של חשבון נפש למנהיגי העמים. מנהיגי המדינות הנאורות הבינו שזוהי שעת כושר לכונן סדר עולמי חדש שמתבסס על הגנת החופש, מיגור הרשע והתנגדות לעריצות. הם ביטאו בקול רם וצלול את הלקח העיקרי של מלחמת העולם השנייה. לדמוקרטיות אסור להעלים עין מכוונות ההתפשטות של משטרי הרודנות. פייסנות כלפי משטרים אלה רק מגבירה את נטייתם לתוקפנות. ואם תוקפנות זו לא תיבלם בזמן, עלולה האנושות להיקלע למלחמות קשות הרבה יותר. בשנים שקדמו למלחמת העולם השנייה, העולם החופשי ניסה לפייס את המשטר הנאצי, לרכוש את אמונו בוויתורים, לקנות את רצונו הטוב במחוות. היו אמנם מי שהזהירו שמדיניות פשרנית זו רק תגביר את תאבונו של היטלר. אך האזהרות הללו נדחו הצידה מכוח הטבע האנושי הטבעי לקנות שקט בכל מחיר. ואכן המחיר לא איחר לבוא, והוא היה כבד מנשוא. 6 מיליון בני עמנו שנטבחו בשואה, ועשרות מיליוני בני אדם נוספים שנהרגו בתופת הנוראה. בגמר המלחמה המסקנה הייתה חותכת. אין מקום לרפיון מול משטרי עריצות ששולחים את זרועותיהם הרצחניות לכל עבר. רק עמידה איתנה מולם, תוך שמירה על ערכי החירות והסובלנות, רק עמידה כזו תבטיח את עתיד האנושות. רבים בעולם מצהירים שהלקחים שהופקו אז תקפים גם היום. הם מכריזים לעולם לא עוד. הם מצהירים לא נעלים עין משאיפות ההתפשטות של רודנות אלימה. הם מבטיחים נתנגד לדברים הרעים בתחילתם.
אבל כל עוד למילים הללו אין ביטוי בפועל, הן חסרות משמעות. ובכן, האם העולם באמת למד מהטרגדיה הבלתי נתפסת, האוניברסלית והיהודית של המאה הקודמת? הלוואי שהייתי יכול לעמוד כאן ולומר לכם שהתשובה לכך חיובית. בימים אלה הולכים ומתרבים האיומים על התרבות האנושית. כוחות האסלאם הקיצוני שוטפים את המזרח התיכון, משמידים את שרידי העבר, מתעללים בחסרי ישע, טובחים בחפים מפשע, ומבקשים להקים חליפות, אפילו יותר מאחת, בסגנון ימי הביניים. במקביל, המשטר הקנאי באיראן מדכא את עמו, שועט קדימה ומטביע בדם וסבל את המזרח התיכון. בתימן, בסוריה, בלבנון, בעיראק, בעזה ומול גולן. כשם שהנאצים שאפו לרמוס את הציוויליזציה ולהשליט במקומה את הגזע העליון עלי האדמות, תוך השמדתו של העם היהודי, כך חותרת איראן להשתלט על האזור וממנו להתפשט הלאה, תוך כוונה מוצהרת להשמיד את מדינת היהודים. איראן מתקדמת בשני נתיבים. הראשון, פיתוח יכולת להתחמש בנשק גרעיני ובניית מאגר של טילים בליסטיים. השני, ייצוא של המהפכה החומייניסטית לארצות רבות, תוך שימוש מסיבי בטרור ובכיבוש של שטחים נרחבים במזרח התיכון. הכל גלוי לעין, הכל מתרחש לאור יום ולעיני המצלמות. ובכל זאת, העיוורון גדול. כשם שהנאצים שאפו לרמוס את הציוויליזציה ולהשליט במקומה את הגזע העליון עלי אדמות, תוך השמדתו של העם היהודי, כך חותרת איראן להשתלט על האזור וממנו להתפשט הלאה, תוך כוונה מוצהרת להשמיד את מדינת היהודים. אמרתי שאיראן מתקדמת בשני נתיבים: פיתוח יכולת להתחמש בנשק גרעיני ובניית מאגר של טילים בליסטיים, והאפיק השני, ייצוא של המהפכה החומייניסטית לארצות רבות, תוך שימוש מסיבי בטרור ובכיבוש של שטחים נרחבים במזרח התיכון. אמרתי שהכל גלוי לעין, או כמעט הכל. ומה שאינו גלוי לעין, אנחנו משתפים ממשלות אחרות בו. הכל, או כמעט הכל, מתרחש לאור יום ולעיני המצלמות. ובכל זאת, העיוורון גדול. כי הנה החושך יחסי ארץ וערפל לאומים, כך אומר הנביא ישעיהו. הנחישות והלקחים שנקנו בדמים רבים לפני 70 שנה מתפוגגים היום. את מקומם תופסים החושך והערפל של הכחשת המציאות. ההסכם הרע שמתגבש עם איראן מלמד שהלקח ההיסטורי לא הופנם. מול פעולותיה האגרסיביות של איראן, המערב מוותר. במקום לדרוש פירוק משמעותי של יכולת הגרעין של איראן, מדינה שאומרת בפירוש שהיא הולכת להשמיד 6 מיליון יהודים כאן, ולא רק כאן, להשמיד הרבה מדינות והרבה משטרים, במקום לדרוש זאת, ובמקום להתנות את הסרת המגבלות המוטלות עליה בהפסקת תוקפנותה, המעצמות נסוגות. הן משאירות בידי איראן את היכולות הגרעיניות שלה, ואף מאפשרות לה להרחיבן בהמשך, ללא קשר למעשיה של איראן במזרח התיכון וברחבי העולם. בעוד העולם התרבותי שוקע בתרדמת על מצע של אשליות,
שליטי איראן מעודדים חתרנות וטרור, מפיצים הרס ומוות. למשמע ההמונים שקוראים בטהרן, מוות לאמריקה, מוות לישראל, המעצמות אוטמות את אוזניהן. למראה ההוצאות להורג של מתנגדי המשטר ובני קבוצות המיעוט באוכלוסייה, הן עוצמות את עיניהם. ונוכח החימוש המסיבי של ארגוני הטרור, הן ממלאות פיהן מים. לכל היותר הן משמיעות אמירה רפה למען הפרוטוקול. בדקתי ומצאתי שלקראת יום הזיכרון לשואת עמנו, התבשרנו שבקרוב תתקיים בטהרן תחרות בינלאומית עם נציגים מ-56 מדינות, תחרות נושאת פרסים של איורים שעוסקים בהכחשת השואה של העם היהודי. האם על כך תשמע מחאה? במקרה הטוב יישמע מינוי או גינוי מינורי כדי לצאת ידי חובה. מכובדיי אזרחי ישראל ונציגי המדינות שאיתנו, סופה של האשליה הזאת להתנפץ. הממשלות הדמוקרטיות טעו טעות גורלית לפני מלחמת העולם השנייה, ואנחנו משוכנעים, אני חייב להגיד שיחד עם רבים משכנינו, שהן טועות טעות מרה גם עכשיו. ייתכן שהשותפות הזאת, עם לא מעט משכנינו, השותפות בזיהוי האיומים, תהווה בסיס גם לשותפות ביצירת עתיד טוב יותר, בטוח יותר, שלב יותר לאזורנו. בינתיים לא נירתע. נוסיף להתעקש על האמת ונעשה כל מה שביכולתנו לפקוח את העיניים הנעצמות. אינני רוצה להשלות אף אחד. עוד נכונו לנו ימי מבחן. אנחנו בעיצומו של מאבק גדול. מול העייפות, מול הרפיון, מול הכחשת המציאות, נתייצב במלוא כוחנו. בצד אלה שמסרבים להבין את עמדתנו, ישנם רבים אחרים שמזדהים איתנו. אבל גם אם נאלץ לעמוד לבד, לא יירא ליבנו. בכל תרחיש, בכל מצב, נשמור על זכותנו, נשמור על יכולתנו, נשמור על נחישותנו להגן על עצמנו. לפני 70 שנה היינו אומה של פליטי חרב, חסרי כוח וחסרי אפשרות להשמיע את קולנו. היום אנחנו משמיעים את דברנו, ואנחנו נחושים להבטיח את קיומנו ועתידנו. תפקידנו להיאבק בשואפים להשמידנו, ולא להרכין ראש בפניהם, וגם לא להקל במציאות. לא ניתן שמדינת ישראל תהיה אפיזודה חולפת בתולדות עמנו. מכובדיי, פגשתי היום במשרדי ניצול שואה בן 85, אברהם נידרהופר. אברהם נולד ברומניה. בגיל 12 היה עד לרצח מזעזע של קרובי משפחתו בידי חייל רומני. הוא נלקח ברכבת מסע של בהמות לאוקראינה, שם שרד את השואה. רק ב-1969, בשל סירובם העקשני של השלטונות הקומוניסטיים ברומניה להרשות את יציאתו, הוא הגיע ארצה. בישראל עסק אברהם כמהנדס ומפקח בבניית המדינה.
הוא סיפר לי את סיפורו בהתרגשות עצומה. לעתים הוא היה צריך לעצור מרוב התרגשות. ובסוף הפגישה הוא הפציר בי. ראש הממשלה, הוא אמר, תפקידך למנוע שואה נוספת. והשבתי לו, כך בדיוק אני רואה את אחריותי, כך בדיוק אני רואה את תפקידי. לפני 7 עשורים הגיחו הניצולים מן המחנות, מן היערות, מצעדות המוות, רק בגדים בלים לגופם, כולם פצע וחבורה. כשניצבו אסירי המחנות מכל האומות למסדר השחרור, הם נשאלו על ידי חיילי בעלות הברית, לאן כל אחד מהם רוצה לחזור. הפולנים חזרו לפולין, הרוסים שבו לרוסיה, ההונגרים להונגריה, האוקראינים לאוקראינה, אלא שלהמוני יהודים כלל לא היה לאן לחזור. הם עמדו חסרי אונים, כי לא הייתה להם מדינה משלהם. היום יש לנו מדינה משלנו, מדינה פורחת ומתקדמת, מדינה שיונקת ממורשת אבות, מדינה שניצבת בחזית הידע העולמי, מדינה שמפיצה אור גדול, מדינה שלוקחת את גורלה בידיה. 70 שנה אחרי גאיות המוות, אנו מקדשים את החי, התוסס, היוצר והפורח. ישראל פורצת דרך בכל חזיתות הקדמה, במדע, ברפואה, בטכנולוגיה, בחקלאות, בחינוך, בתרבות, ואנחנו עושים זאת לא רק למען עמנו, אנחנו עושים זאת למען כל יושבי תבל. על אלה ייכון קיומנו, על המחויבות לביטחון ועתיד ישראל, על הדבקות במורשתנו ועל אחדות העם שמפעם בו כוח חיים אדיר. עם ישראל שיצא משאול תחתיות יכול לכל אתגר. התנערי מעפר קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי. עם הנצח התנער מעפר, שב הביתה, זקף קומתו, הקים מדינה לתפארת והקים צבא לתפארת, צבא ההגנה לישראל, בו משרתים בנינו ובנותינו האמיצים והגיבורים. נזכור את הנספים, נבטיח את החיים. ישבתי המומה ליד אמי. הכל מתרחש כל כך מהר.